מה צריך? הכל טרי, עד מחר תיגע, תרקוד עליו, מה שבא לך. איך העבודה? אני מצלם בלייב, אבל על... פתחתי בסוף. כן, הסתדרנו. כן. למה נתת לי לקנות סתם? לא משנה, נו, זה הארסנל שלנו, אני משלם לך. איך אתה? מבסוט? אתה מרשה לי לצלם, אה? ברור, באהבה, מה זה? אבל אני צריך שזה יהיה אורגינלי. אני לא נוגע בסרטונים, כאילו, אני לא מאלה שאומרים לבן אדם, תגיד ככה, תגיד ככה. איך העבודה, אבל? מה עם זה? אתה סותמי לי את זה? כן, כן, עכשיו שים לו מרק פה בפינה. אתה רואה, אנחנו שמים מרק. אוי. לא, לא יפה. מה לא יפה? זה הכי קרוב שהיה. קרוב לאללה, שים. קרוב. קרוב מאוד, מה אתה רוצה? לבן יותר טוב. לבן יותר טוב? יותר יפה. לא, זה יותר יפה. תן לו גם מלמעלה פה, הכל סגירות, הכל שיהיה מבסוט הבן אדם. איך אתה מבסוט? לא, אבל אם עבודה חרא, תגיד שזה עבודה חרא. תגיד את האמת, אבל לא. לא, למה? לא עבודה חרא? אני מפקח בנייה ואני יודע מה אני אומר. העבודה היא עבודה באיכות מאוד גבוהה. זה לא יודע כמו שצריך. לא כמו שצריך. כן. תן לו פה סגירות גם כן, הכל סגירות יפות שיהיה לו. יש איזו גיר. הנה יוסף, חזרת מהחג ולא השמנת, איך יכול להיות? אתה נכנסת לחג שמן, יצאת ממנו רזה? יוסף. מה זה, הוא לא אכל בחג תגידו? יוסף, אולי אני אתן לך 20 קילו ממני. 20, 30 כדי. אני אתן לך, אתה 30 קילו תיקח ממני? כן. תראה איזה בטן יש לי אני. 30 קילו אתה לוקח ממני? כן. וואלה, אני משלם לך כמה שאתה רוצה אם אתה לוקח ממני 30 קילו. אם אני רוצה להוריד 30 קילו, אני צריך לקחת זריקות. זריקות, אתה לא יהיה לך כוח לעבוד עם הזריקות. אתה רציני? אתה תהיה בדיכאון. הנה עושים פה סגירות בפינות, אתה רואה פה הפינה, אנחנו סוגרים אותה. שיהיה לנו יפה. והנה אשתי בדיוק מתקשרת מתי שאני עושה זה.